חברת שיווק זה חברה שמתעסקת אך ורק במחירות של קרקע. היא רוכשת או עושה אופציה לאיזשהו קרקע מסוימת, בדרך כלל היא קונה מעט יחסית, היא לא קונה הרבה, אין לה את היכולת הכלכלית, היא מתעסקת בשיווק, עוברת לשלב הבא, עוברת לפרויקט הבא, עוברת לפרויקט הבא. היא מתגלגלת מפרויקט לפרויקט, אין לה יכולת לנהל את הליכי התכנון, לנהל את הפרויקטים הקודמים שלה, אין לה שום רעיון ורצון לבנות. לעומת זאת, חברה יזמית מתעסקת ורוכשת ומבצעת את התהליכים מתחילתם ועד סופם. כלומר, קודם כל מבצעת איתור לפי תורה סדורה. לפני שאני בא להשקיע בקרקע, אני בודק שהקרקע הזאת מצויה בסמיכות למערכות הסעת המונים. מכאן אני מתחיל את התהליך. השלב הבא זה רכישה. השלב הבא אחריו, אנחנו מבצעים ניהול תכנון. איך אנחנו עושים את זה? קודם כל, אנחנו מנהלים 30-40% מהקרקע, אנחנו משאירים בבעלותנו, מנהלים לשאר הלקוחות שלנו את יתר הקרקע, עובדים מול הגורמים הרלוונטיים, אם זה אדריכלים, אם זה יועצים שונים, משקיעים לא מעט כסף בנושא הזה. בגדול, ההבדל בין חברה שהיא מתיימרת להיות חברה יזמית לבין חברה יזמית אמיתית. התהליכים הללו, היכולת לבצע, הרצון לנהל את הליכי התכנון, כל פרויקט שלנו מנוהל מתחילתו ועד סופו, משלב הרכישה ועד שלב המימוש, לאורך כל הדרך, בצורה המדויקת ביותר, בצורה היעילה ביותר ובצורה המקצועית ביותר.